מה קורה חברים? כאן אורל הרשקוביץ בסרטון חדש לבלוג לטיסה. אני יכולה לעלות ולוג על כל 8 הימים האלה. אני לא יודע מה אני אעשה, אולי את כל הסרטון הזה, או אולי סדרה, נראה. בינתיים בואו נכיר לכם את המשפחה. מה קורה סבתא? מה קורה סבתא? מה עם החוב? תודה. אתה גבר. תודה רבה. הלכו 200 שקל, אני אענה שלכם. מיניבוס, כיף מאוד. הנה אחותי. סבא, אתה רוצה להגיד שלום? אתה מרואיין לבלוג. בלוג, אני רוצה להגיד שלום. שלום לכולם, סוף סוף הגענו. שלום לגרגמל. שלום לכולם, סוף סוף הגענו. אתה רוצה להגיד לנו מה התוכנית? ישר לדיוטי פרי, טובלרון. רגע שנייה, תחזיק את זה אתה, למה יש לי איזה כמה סידורים, תחזיק ותדבר. ישר לדיוטי פרי, רוצים טובלרון, רוצים סיגרת, פסומים, משקפיים. איזה סיגריות? זה רעל, אל תקנו. אוקיי, סבבה, לפחות טובלרון. ברור. ניפגש בשדה? 100 פקטים ב-30 יום. רגע, שנייה, תדבר איתה. תיתן לתעל, תדבר איתה. יאללה, דברי גוון, תעשה לנו שאלה, למה זה משפט? זה יפה. אהלן, שלום. רק צריך לסדר כמה דברים. אהלן, שלום שלך ביותר רפש? תכתבו לי עכשיו בתגובות אם איך שאני דיברתי לכם היה יבש. תכתבו לי, אני רוצה. מה הבעיה? דלי. אין לה 100. דלי. צוחק. תראו לו לנסוע. דלי, אמרתי לעבוד עד 2. אמרתי זה. המגן שהזמנתי? דלי, דברי איתו אחרי זה. רגע, שנייה. כרטיס. אני חייב לראות לכם, האם אתם אוהבים את סופרמן? כי אני כן. עשיתי אשכרה כרטיס שלו, אתם מבינים? זה מדבקות תראה לי? מה הוא עושה? לא, זה כרטיס, זה מדבקות שהדבקתי על הכרטיס. מיוחדות לזה. מה זה תראה? הרסתי כרטיס שלי. לא הרסתי, למה הרסתי? תכתבו בתגובות גם על זה אם הרסתי. ופה זה הכסף שסבא הביא לי, אני מסדר פה הכל. ובינתיים, תודה גם הרבה שמח. אני באמצע. מה זה? אני באמצע במושבים של הכיתה. אני בחלון. אורל, מה? תביא לי אבא קולה. הוא אומר לא. אתה רוצה לו קולה? לא, יש, תודה לך. פה הכל אצלי. כובעים מאורגן. היה פה עיכוב קטן וקל. למה את לא אומרת? דלי, בואי חם לי, בואי לפה. קיצור מראיינים אחד אחד. סבתא, מה את רוצה להגיד לבלוג? מה זאת אומרת? רק שנייה. נסיעה טובה. כך תעבור לי. לאן אתם טסים? שנחזור. אוקיי? אחרי כמה עיכובים קטנים, סבתא, מה את רוצה להגיד לבלוג? נגיע בשלום, בעזרת נחזור השם. בשלום, בעזרת השם. שנהנה, אל תסתובבי, יא מנחשת. שיהיה לנו כיף, שאני אהנה עם הנכדים. בת שלי. לא, אני קורא לה, תהיה לך אותי המחשפה בטלפון. אז לא, בשבת? מה את אומרת? מה? סבא, מה אתה רוצה להגיד לבלוג? כן, גם בנציה. מה את רוצה? אני לא יודעת, אני עוד מעט, אמרתי לך, אתה לא יכול, מה קרה? כי הוא רושם. מיניבוס, כיף מאוד. הנה אחותי. סבא, אתה רוצה להגיד שלום? אתה מרואיין לבלוג. בלוג, אני רוצה להגיד שלום. שלום רגע, לכולם, רגע. סוף סוף הגענו. שלום לגרגמל. שלום לכולם, סוף סוף הגענו. אתה רוצה להגיד לנו מה התוכנית? ישר לדיוטי פרי, טובלרון. רגע שנייה, תחזיק את זה אתה, למה יש לי איזה כמה סידורים, תחזיק ותדבר.
ישר לדיוטי פרי. רוצים טובלרון, רוצים סיגרת, פסומים, משקפיים. איזה סיגריות? זה רעל, זה רעל, אל תקנו. אוקיי, סבבה, אז לפחות טובלרון. ברור. ניפגש בשדה. 100 פקטים ב-30 יום. רגע, שנייה, רגע, תדבר איתה. ניפגש בשדה. תיתן לתעל, תדבר איתה. יאללה, דברי גוון. נעשה לנו שינה, למה זה משפחה? זה יפה. אהלן, שלום. רק צריך לסדר כמה דברים. אהלן, שלום שלך ביותר רבש? תכתבו לי עכשיו בתגובות אם איך שאני דיברתי לכם היה יבש. תכתבו לי, אני רוצה. מה הבעיה? טלי. אין לה 100. טלי. צוחק. תן לו לנסוע. יאללה, אמרתי לעבוד עד 2. אמרתי זה. המגן שהזמנתי? טלי, דברי איתו אחרי זה. רגע, שנייה. כרטיס. אני חייב לראות לכם, האם אתם אוהבים את סופרמן? כי אני כן. עשיתי אשכרה כרטיס שלו, אתם מבינים? זה מדבקות ב... תראה לי? מה הוא עושה? לא, זה לא סגרתי, זה מדבקות שהדבקתי על הכרטיס. מיוחדות לזה. מה זה טייל? הרסתי כרטיס שלו. לא הרסתי, למה הרסתי? תכתבו בתגובות גם על זה אם הרסתי. ופה זה הכסף שסבא הביא לי, אני מסדר פה הכל. ובינתיים, שזה קמרה בשמח. אני באמצע. מה זה? אני באמצע במושבים של הכיתה. אני בחלון. אורן, מה? תביא לי אבא קולה. הוא אומר לא. אתה רוצה קולה? לא, יש, תודה לך. פה הכל אצלי. כובעי מאורגן. היה פה עיכוב קטן וקל. למה את לא אומרת? טלי, בואי חם לי, בואי לפה. קיצור מראיינים אחד אחד. סבתא, מה? מה את רוצה להגיד לבלוג? מה זאת אומרת? רק שנייה. שיהיה לנו נסיעה טובה. כך תעבור ל... לאן אתם טסים? שנחזור. אוקיי? אחרי כמה עיכובים קטנים, סבתא, מה את רוצה להגיד לבלוג? חולה, מה אבי, אתה חולה? נגיע בשלום, בעזרת נחזור השם. בשלום, בעזרת השם. שנהנה, אל תסתובבי, יא מנחשת. שיהיה לנו כיף, שאני אהנה עם הנכדים. בת שלי. לא, אני קורא לה, תהיה לאחותי המחשפה בטלפון. אז לא, מספיק שבת? מה את אומרת? מה? סבא, מה אתה רוצה להגיד לבלוג? כן, גם בנצל. מה את רוצה? אני לא יודעת, אני עוד מעט, אמרתי לך, אתה לא יכול. מה קרה? כי הוא רושם. יאללה, מופעל. א', כל בא לי ליהנות, בא לי לקרוא את הדיוטי פרי. ואני הולך ליהנות הרבה עם אחותי הקטנה, הרבה עם בני הדודים שלי. אני הולך לקרוא את הדיוטי פרי, אני הולך להראות לכם הכל, את כל הלוקיישנים. זה לקיפה. כן, אני יודעת איתך. נכון. עכשיו, א' כל בא לי להגיד לכם, אני לא יודע מה אני אעשה. או מה לדעת איך אני אעשה? רגע, בואו נשאל את המומחית. תלם בדחוף. אוי, תתק לי במשהו. מומחית לקניות? כן, אני יודעת. קודם כל, מה את קונה בדיוטי? בושם, כן. כמובן. גם של ויקטוריה סיקרט, ונראה לי עוד חברה. אתה ממשיך ישר. נראה לי זהו. כי אני לא אוהבת שוקולדים. תזכרו את הנראה לי הזה, אני מבקש שתזכרו אותו, אוקיי? ונעליים נראה לי. אבל נראה לי אני קונה אותו בבולגריה. נראה לי אחד. אני עושה לך במדד. מה? כן. עכשיו, מה את קונה בדיוטי? אני הבנתי לך, מה את רוצה בדיוטי? אני? מה את קונה בדיוטי? לא, אני לא יודעת. רק תדעו, אני קונה לסבתא שלי משהו, היא רוצה בדיוטי. אמא, את רוצה אפשר שנייה לראיין אותך? לא. על הסקט כל שנהיה כולם באוטו, אלי.
אין בעיה. היא הורגת אותי. תזכרו, טל אמרה נראה לי שאני קונה רק משהו אחד. אמרתי להם תזכרו את הנראה לי. מה היא קונה? איזה? של ויקטוריה סיקרט. כל החדר טוב, שלי קטנים. אני אחזור אליכם. ביי. אני בכלל שמתי אתכם על השטק. כן, אבל עכשיו אנחנו כאן במיניבוס עם כל המשפחה. הולך להיות כיף, נחזור אליכם בדיוטי. לא, כאילו אתם יודעים. בא לך להגיד שלום? אז אני רוצה להגיד ששדה התעופה ממש כאן, פה, ממול. אני רוצה להגיד לכם שבאמת זו טיסה מושלמת. רואים אותי, אלפניה, רואים אותי. בסדר, אני טשטש אותך. לא, תמך. אז זה רחוק עכשיו, אני לא יכול. די, נו, מה אתה מתבייש? אז אנחנו בשדה התעופה, אני יכולה להגיד לכם. לפני רגע הוא היה פה. לפני רגע, כבר סתום. לפני רגע הוא היה פה, אני יכולה להגיד לכם. יש פה תחנת דלק, תסתפקו. גם אותה לא רואים משהו. איפה התחנה? אין תחנה. קיצור, הנה כאן שדה התעופה, אנחנו במחסום הראשון שלנו. שנעבור אותו בהצלחה. למה אני? קיצור, גם כשאתה עושה ולוג זה לא פותר אותך מלשמור על הכוסות. למה לשים את זה בפה הכל? לא, אני לא שמתי, אני לא... מה לא, אני ראיתי אותך. הפה שלי יבש, הפה שלי יבש. אבל זה קשור. טוב, נו. תוך הזמנתי שעתיים, אז אני בחיים לא ארבה. כאן, הנה המחסום הראשון שלנו. הולך להיות באמת, הנה. שבר אחד. T3. זה כאילו טרמינל 3, אוקיי? מחסום הראשון, עצור לביקורת. הולך להיות באמת כיף. מחסום ראשון עבר בהצלחה. נחזור אליכם, ביי. רואים עכשיו ככה, אני מצלם. בועד יותר נוח לי. זה נגיד נגד מים. טוב, אולי אתם לא רואים אותי עכשיו במטוס כי הייתי חייב בטלה. סתם! אמלי, לאן טסים? רגע. יואו! ברו מטומטם! רגע, עכשיו אמלי, לאן טסים? לברנה! כל הכבוד, גאונה. עכשיו נראה אתכם במטוס. נכון אמלי, נראה אותם במטוס? נראה אתכם במטוס! ביי. חזרתי, וכמו שאמרתי, אנחנו עוד לא במטוס, מסתבר שיש עיכוב. אכלתי אותה. רציתי לטוס בלילה. מה נהיה? מה רבו מעשיי? מה רבו דבריי? מסתבר שהדברים שלי באמת מתגשמים, נראה לי אני צריך לבקש טיפה יותר. כמו גיפט של 13,500 V-Bucks. נשבע לכם שאם אני מקבל, אני אנסה להשיג בו גירעון, ואולי אני אתן גיפט. נראה לכם? הגיפט זה רק לעצמי. עכשיו, אני אעדכן אתכם בעוד כמה דברים, כי אם נגיד אנחנו לא נעלה בזמן, נקבל נראה לי שוברים למקדונלדס. שווה נראה לי, אני אומר שווה. לא שולל, לא כלום, ובינתיים אני פה על כיס המשל ששובר לי את העצמות. תנו לי שנייה, רגע לחזור עליכם. ביי. אז מסתבר שאפילו גם החליפו לנו עכשיו את הטיסה. השעה כבר 7:57, אני עייף מת, אני מת לישון. בא לי רק להתקלח וזהו. נעדכן בהמשך. נראה שהבטח העתיד לקיים, נפגשים במטוס, כפי שאתם רואים. יש פה טיפה רעש, אבל אני אנסה לערוך את זה. עכשיו אנחנו מתקרבים לטיסה של 2 שעות ומשהו, ארגנתי לי פה זה, קפטן אמריקה, משקפיים חכמים, מקווה שהטיסה תעבור בשלום. יאללה, בהצלחה, נדבר במלון. אז הנה אני בשדה של בולגריה, מחכים למזוודות ונחזור עליכם שהמזוודות יהיו בידינו או שנהיה במלון. ביי. אז אנחנו עכשיו
אוטובוס, ועוד מעט אנחנו נהיה במלון. בן דוד שלי לקח מיניבוס עם סבתא שלו, מקנא בו שלא לקחתי גם ילד מפגר אני, אבל יש פה הרבה דברים שווים. ביי. טוב, אני במלון, זה לקח הרבה זמן, והסתכלו כמה דברים. עוד מלון שנראה יותר פצוצה מהמלון הזה, לא נורא. חוף ים, מגדל אייפל, גלגל ענק. טוב, פיצה. אני הולך טיפה להתארגן וחוזר אליכם. ביי. אז אמרתי לכם, הנה אני בטיילת, הזמנו עכשיו פיצה. קניתי כמה דברים ונחזור אליכם שהפיצה תהיה מוכנה. נתקן עם טעימה. ביי. רגע, שנייה, אני רוצה להגיד משהו. כן, אמילי, מה את רוצה להגיד? ותשלחו לייק! מצוין, אמילי, מלכה. טוב, אז אני מניח שהיה כיף. צריך אבל לפעמים גם לחזור קצת הביתה לארץ המולדת שלנו. סתם, זה כולי היום הראשון שלי פה, כי הגעתי אתמול ב4. הלך לנו יום. אז כרגע אני מסכם את היום שהיה. לא צילמתי לכם את כל היום, כי אני בעצם ישנתי כל היום. ירד לנו גשם, מי ידע שזה יכול לקרות כאן. סגרו לנו את הבריכה, אז הלכנו למקורת ואני פשוט נרדמתי. מחר אני אצלם לכם מהחדר אוכל את הבריכה, היום אני אצלם לכם גם את הטיילת שאני הולך אליה, כי בעצם לא קניתי כלום בקניון, כי לא היה שום דבר מעניין. אז הפרעה קטנה, אז בטיילת נדבר על הכל ואני אראה לכם גם מה קניתי. נעשה אפילו עול קניות. ביי. סתם, כתבתי כאן יותר מדי טייקים. בעצם הראיתי לכם שהיה לנו עיכוב. היינו אמורים לטוס ב6, אחרי זה עיכבו לנו את זה ל9:44 עלייה למטוס, ורק ב8:15, כאילו רק ב10:15 להמריא. אכלנו אפילו מקדונלדס, כי נתנו לנו שוברים, באמת נשרף לנו יום שלם. אז מחר יש בריכה, ושמעתי שיש בה ברווזים. בן דוד שלי סיפר שיש כאן ברווזים. אז עוד מעט נהיה בטיילת, אולי אפילו נעלה על זה, מתקנו 2. ביי. Welcome to the pool. אז מה קורה? אני בבריכה. הבריכה נראית קצת קטנה, עכשיו נבדוק את זה. אני אצלם לכם עם מחשב מהטלפון. אני אחזור לכם עוד מעט. ביי. שבשבילי זה עוד שעה אפילו, ובשבילכם זה עוד שנייה. ביי. אז הנה הבריכה. טוב, שאני טיפה לטוב, אבל כי לא קניתי מגן למים כמו שצריך, זה מגן לטלפון. אפשר להכניס פה אפילו עוד גופרו, אני יכול להגיד לכם את האמת. בוא'נה, באמת כיף כאן. באמת כיף, אני גם משקפת, אז אני לא יודע אם רואים כזה טוב. יש כאן מלא עדים. והבריכה גם קרה, איך זה הגיוני? לא יצא לי משהו. גם לראות פה הרבה בגלל השמש. כיף, בסך הכל ברכה, כיף מאוד.
אני לא יודע אם אני יכולה לציין לכם הרבה. אתמול הבטחתי לכם שאני אצלם בטיילת, אבל נגמרה לי הבטריה. אז היום אני הולכת לטיילת עוד פעם, אני אהיה כאילו כל הזמן בטיילת. אני אהיה כאילו כל הזמן בטיילת. אני אראה לכם מה קניתי. שכחתי לעשות לכם מול קניות, אבל קניתי 3 דברים מיוחדים. טוב, תכלס כיף פה מאוד. יש כאן בר, יש כאן זה, הכל. למה שלא יהיה כאן כיף? די, מצלם אותך. בואי לפה. בואי לפה, אני צריך עדיין לקנות לזה את העדשות. את העדשה שמפחיתה את כמות האור, ואז אני אצלם הרבה יותר טוב. מה לעשות? בסדר, בבוא. זה קולטת שבדיוטי זה עלה 75 שקל לעדשות? דולר. $75? כן, כמעט 400 ומשהו שקל. על מה? אני? יאללה, מה לעשות? תעשי מה שבא לך, מה אכפת לי? בסוף את תצאו מטומטמת, לא אני. לא. רגע שנייה. אל תדאג. על המוח. מה את אומרת? פה מאוד סך הכל. טוב, אני אחזור לכם בטייק הבא, ביי. יאללה, אמא! מה אתה מגיע בגאווה? של קווין קליין. אתה אומר למה התמנה בגלל? יאללה, דידי! לא! דלית! לא לצלם המצלמה הזאת. זה עלה לי 3,500 שקל הדבר הזה. זה גו-פרו. זה מצלמה אחת הטובות. אבל זה הגופרו עם ראשו, זה הכי חדשה. למה? לא לך. שויה. יאללה, בואי למים. תעשה איזה צלילה אבי. עוד מעט סבתא רוצה שאני ואתה נלך להביא פיצה. אם נלך להביא פיצה, כבר נלך להר, אורן. לא, חותכים לפה. לא, אני נלך להר, סבתא, חצי שעה הולכים להר. אל תראה אתה הולך לפה. למה אתה לא בא למים? סלאם. מה, התחרבנת? עוד דיונים. ומה זה, טלי? כל הגיימרים. אמא, צלמי אותנו. מה זה גיימרים? כל הגיימרים הגדולים שעושים את הסרטונים וזה. זה הכי חדישה שיש לו. אמא, צלמי! ברוך כפרה. לא. הלו, דלית.
הוא הם לא נכנס עושים, במים, הם לא מעניין. צוחקים, אמא. הוא לא נחנק, דלית, הבן תפסיקו. שלך. היי! לא, אני לא רוצה את ההצבעות האלה, אני ביקשתי מהם, אורל! די! לא רוצה, אני הולכת, אני עולה למעלה. צודקת. לא רוצה. בואו לפה. איתי, תעצור. אורל. דלי, בואי נקפוץ את זה. לא, זה עדיין דולק, זה עדיין דולק. לא, צודקת, מה, זה מפחיד. הזמין לכם מה שאתם רוצים, מה אתם רואים אנשים הזמינו, אז אתם... דלי, תפסיקי את זה שלא יתאחר. תסתכל עליי, אורל. מה עשיתי? מה? לא יודע, כיף, אנחנו אוהבים לך. לא רוצה. אז תותר לגולחות. די! לא רוצה לכבד מה שאני מבקשת ממך, אין בעיה. שחרר אותו, אורל. זה גם הוא, לא רק אורל, זה גם הוא נותן לזה יד. היא רוצה פירות. מי? איזה פירות הם יביאו בחדר לנו? אוכל לפי תקנות. אני יודעת. מה הבעיה? אין תותים, זה לא העונה. מאיפה לדעת? אל תרימי את הכל, מה את בהמה? מה אבל זה? היא באה לפירות. אני יודעת, תרימו את הכל, יש פה אנשים. אבל איזה... זה לא שמה. מאיפה לדעת? ענבים? כמה זה עולה? ענבים, אבטיח אננס, ונראה לי מישהו. בואי, איתי, בוא לפה. איתי, בוא לפה. אני אקרא להם. גידי, תחליף את הכובע, חרם. אם הוא עשה לך כזה כובע עם השם שלך, תחליף. אבל לא עשה גם לאיתי. זה חנות של זה כובעים, הוא צילם לו? תקשיבי, משהו עצום. זהו, רגע, הם לא... צריך לרדת, לביא, אני ארד עוד מעט. מתחבאים ממך. למעלה ולמעלה, הנה, זה על וידאו. אנחנו מצרטן. איתי, בוא. יפה אבל. איתי, בוא. יאללה, בואו כן, מניאק. אני מצלמת אתכם בווידאו. יאללה, אורל, תעלה איתי. הוא לא רוצה עכשיו, קר לו. קר לו. אבי, תתקרבו, אבי! יואו! אני הורגת אותך! יואו! איתי, בוא. הנה, מצחן בו נערה. את רוצה לעלות לך לכתפיים סבתא? לא, רק ככה. בואי נצליק את האלה. בוא אתה לפה. יאללה. יאללה. יואו, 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 יואו. אבי, הסתובבו! יאללה, איתי! יואו, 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 איתי! לא, אורלי, לפה! אורל, אבל זה לא דחוף. אורל, תהיה זקוף לפה, אורל! הוא לא זקוף, הוא מפיל אותו. איך אני? תראי כמה יש לי. אני לא מסוגל, לא אמרי. דלי, אבי! אמא שחררי, אבי תעצור! תעצרו! דלי, אני אטפל בו. להעיף את אבי. אמא, לא, היא נפלה. אמא, דני. את יודעת? הרמתי את אבי על הכתפיים? רוצה לראות? את מי? את אבי. פתאום הוא כבד, אתה תשבור את הכתפיים. אני כבר הצלחתי, טלי. אתה תשבור את הכתפיים. לא, תני לו להרים את ידיים. אבי. מחכה לו כל יום שהוא חוזר מיציאות, אני מחכה לו עם שעון ככה. יאללה, תיזהר לגעת. אבל אני שם את ידיים. אמא, את יודעת שהלכתי להרים את אבי לכתפיים? אתה עליי, בוא. רגע, אורל. אני עליך. אבל אורל, אורל, תבין, אתה צריך להיות זקוף, אם אתה הולך אחורה הוא לא יכול. הוא חושב שאני ראשון בכפלים. רק שתדעי לך, הבריכה אבל מהממת. אתה עוד פעם... לא, אורל, התחת, תקרב את התחת עליו. לך אחורה, עם הבלוטות. הוא לא יודע לעשות. זה לא סתימה, הוא מפיל את ככה. לא, הוא לא מכניס את הרגליים לאיתי פה. אז כל הגוף נזרק לו אחורה. למה לא בטוח את הרגליים מכניס? הרגליים פה. אם לא, הוא לא יכול להרים אותך, אתה זורק אותו אחורה.
איך? כן, מצוין. אורל, תתיישר עם הגב. למדתי בהתעלות פנים וכאלה. פירות וסלטים. טלי, קדיל. מה? חלק אוכל, מה יש לך? אמא, אני יכול לעשות. אמא, אני יכול להביא לך את הרצועה ליד, שזה לא ייפול. תביא. לא. טלי. מה? צלמי. אמא, חדר אוכל בטוח שאתה? וואו, אני בשוק, הוא הרים אותו. יאללה, בוא. טוב לאיתי. תביא לי את הרצועה, אני לא יכול לקחת. אני לא מאמין שאשכרה חזרת עם עוד ברד. מה אני אעשה את זה? תיתן את הגדול. לא, אני ממלא, מה? צופים, מה אתם חושבים? לא, אני רוצה את הגדול, תביא. רגע, אבל תן לי לעשות לנו. לא שווה לך הקטן. לא שווה לך הגדול, מסוכן לך. הלך הברד. לא, אני רוצה את הגדול, אני רוצה. רגע, אני צריך למלות לגידי גם. בוא, טעים. לא. טוב, הנה אני בבית שלי, הגעתי אתמול. החופשה הייתה כיפית, באמת, אבל מרגיש כיף מאוד בארץ. אם אתם שואלים למה אני באה במקלחת או בשירותים, כי לא רוצים לתת לי שקט. בושה. אז אני מאוד נהניתי לעשות לכם את הסרטון. בבקשה, אני מתחנן, תשימו סאב, לייק ותכתבו תגובות טובות. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים ולתת לי רעיונות, אתם מוזמנים לכתוב. תשתפו את הסרטון הזה לחברים. ויאללה, אוהב אתכם מלא. ביי.